לירון, תגיד מה שאמרת בברית הקודמת. זה מה שאמרת, מה אמרתי? בוא תחליף את הכיפה ואת הראש. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי. אם לא אשכח ירושלים, אם לא יעלה, ירוס שבית ירושלים, וירוס שמחתי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך. אדוני ימלוך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך. אדוני מלך. אדוני ימלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הצליחה לה. אנא אדוני הצליחה לה. אנא אדוני הצליחה נא. אנא אדוני הצליחה נא. נתנה, נזכור את זה בעל פה שנה הבא או לא? ברור. אמן! מזל טוב! אלוהינו מלך העולם, אלוהינו מלך העולם,
אשר קידשנו וקידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. אמן. אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני וחרו שקדש את מי בזה חובי שעושה בצעי צעב חתם ועוד ברית קודש על כן בשכר זאת תלחי חלקנו סורים וצלן נקסים ידידו זרע קודש אלינו משחר למען ברידו אשר שם במשרנו. ברוך אתה אדוני בורא את הבירי. אמן. אלוהינו רבתנו, קיים את הילד הזה להבין למור ויקרא שמו בישראל. סהר בן. סהר בן לירון. בן לירון ו... וגיטנה. שמחה אם תצליח על עצב תגן האישה, ופריד יקנה כאמור, שמחה לך לימיך, תגן ילדיך, נאמר ויאמור עלייך, וירק וחוזק למה, ואומר לך למה חיי, ואומר לך למה חיי. ונאמר זכה לעולם בריתו. דבר ציווה לילה דור שקרא דבר זכור יצחק ילדי לעתור לכל ישראל ברית עולם. הודו לאדוני כי טוב. כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב. כי לעולם חסדו ידים. זה הקטן גדול ילד אשר חסדו לדעים וסדר תורה לריצות. אנחנו פה על מעשים טובים וכן יהיה רצון ולומר. אמן. מזל טוב, אתם משוחררים, יכולים לנו לשלום.